Culture Buzz Shalom. My name is Esti G. Chaim. I was born in Jaffa, grew up in Haifa, and I live in Tel Aviv. I'm going to read from my book, Our Other Lives. ילדונת, אני רוצה לספר לך הכל. למרות שוודאי לא אתן לך לקרוא לעולם. אני סתם מקשקש לעצמי. תמיד ידעתי לקשקש בצבעים ובמילים. לספר לך על הערבים ליד הכיור מול ערימת הכלים המתגבהת, שהיו תמיד רגעי החירות היחידים שבהם הזיכרונות, אלה המתוקים, שטפו גופי בחום. כאילו רוקנתי לתוכי בקבוק יין משובח, והאחרים, שאותם אני מסרב להעלות, אבל הם עולים מעליהם, לחצו על דפנות ראשי מבפנים. לספר על הלילות, שנתי הקלה מחפשת תירוצים, בודק שוב סמיכתך, שטף המים בשירותים ועדיין המחשבות בתוכי ממלאות הגוף עד אצבעות כפות הרגליים, כאילו הגוף נמצא שם רק כדי לקיים המחשבות. על אימך הנתונה בסד גופה המתפורר ודעתה המתמוססת, על הגעגוע שלא מרפא, כאילו רק החיים שהיו היו חיים ועכשיו נותרו רק פנקסנות ובירוקרטיה. על רוזי שהיא הגעגוע או הגעגוע שהוא רוזי, כאילו התמזגו זה בזה. אני יושב על השמיכה הנמוכה שהייתה פעם שלך. היית מתקרבלת בתוכה כמו גור בתוך הרסל, באמצע המזרון הקעור מעט, מעיפה מעלייך השמיכה אפילו בחורף. ואני בטוח שכך עשית גם כשלא גרת כאן יותר, וישנת על מזרון אחר בדירת הסטודיו הפצפונת, היכן שהתחלת ללמד בסתיו ההוא שבו מתה רוזי. אבל מניין היה עלייך לדעת על מותה או על חייה? כשהייתי ילדה ונהגת להתקרבל בחיקי כמו בשנתך, שאלת אותי פעם אם חייתי לפני שנולדת. צחקתי כל כך, אם חייתי לפני שנולדת? בטח שחייתי, ועוד איך. את נעלבת וזינק מזרועותיי. חשבתי שנולדת כשאני נולדתי, בכית. למה אני כותב לך על חיי? שתכירי אותי ולא תחשבי שנולדתי רק כשנולדת את. לנסות לשווא להחיות הרגשות שהיו חיים כל כך והפכו לשקופיות דוהות על מסך מוחי התשוש. אני מביט בשקופיות הללו שוב ושוב כדי לשכוח ההווה, שהופך מיד אף הוא לזיכרון, אם אני רוצה בזה, ואם לא. והרימה גדלה והולכת של זיכרונות מבוזבזים מצטופפת אצלי. לפחות באלה הנחשבים הייתי רוצה לעשות שימוש כלשהו. באוקטובר לפני 8 שנים מתה רוזי, רחוקה ממני. אני זוכר צלצול הטלפון בפינת השכחה הגדולה. גם קודם הייתה רוזי מתקשרת אליי לעבודה, פעם בשבוע בערך, למרות שחדלנו להיפגש, ומספרת לי מה שלומה, אף על פי שלא סיפרה כל האמת, כך הרגשתי. זה כמה שבועות דמם הטלפון. עכשיו הייתה על הקו ביתה הבכורה, זו שרוזי אמרה לי פעם עליה, שאם תספר לה עליי, היא תשמח בשבילה. היא באמת תשמח? שאלתי. ואז באחת הפגישות, כששכבנו חבוקים מתחת לשמיכה במיטה הקטנה בחדר שברחוב ירושלים, ועל החלון הצרפתי המחופה וילון תחרה השחור שרוזי כל כך אהבה, הצליפו ענפי כליל החורש והפיקוס הרטובים מגשם, סיפרה רוזי שחברה של הבת ראתה אותנו פעם יחד ברחוב, למרות זהירותנו המופלגת, וסיפרה לבת שלה, שכבר הייתה אם לשתי ילדות בעצמה. היי, סבתא שובבה, נחשה הבת על אוזנה של רוזי. באחד הביקורים המשפחתיים. למחרת הזמינה אותה רוזי לבית קפה קטן ליד הבית וסיפרה לה ההיסטוריה שלנו. מאולם עד היום ההוא. וכשסיימה הרכינה ראשה בציפייה לשטיפה. אבל ביתה התרוממה ממקומה וקרחה זרועותיה סביב צווארה. היא לחשה, אוי אמא. ואחר כך בשטף של מילים מבולבלות, ידעתי כי אם אבא זה אף פעם לא היה אמיתי. רוזי ציטטה ביתה הבכורה והוסיפה בלחש, איתו אני כל הזמן עושה תפקיד בהצגה כתובה מראש. הוא תמיד ממלא מה שאני מבקשת בלי להתווכח, כאילו לרצות אילה סרבנית, דווקא אם היה מתנגד קצת. כבר בפגישה הראשונה סיפרתי לו על בחור צעיר ממני שפגשתי באולם ועלה לארץ. אני לא יכולה להוציא אותו מהמחשבות שלי, התנצלתי. כל 10 דקות אפילו, והוא אמר, אין דבר. ביקשתי שניסע לפלסטינה, לא לאמריקה כמו שתכנן, הוא הסכים להכל. ביתי רק ביקשה ממני לא לפגוע בו, אל תדאגי, אמרתי לה. זה כל הזמן בראש שלי, אבא שלך לא אשם בשום דבר, הוא לא ידע כלום אף פעם.
היא השתתקה והניחה ידה על ידי. אספתי אותה אליי. היא איננה, אמרה הבת. אני יושב במרפסת מול אורות הבתים בצד השני של הוואדי. תמיד אהבתי את הבריזה שבאה מיערות האורנים על ההר. רוזי מולי כאילו לא עברו שנים. אני יכול להרגיש בידה נאחזת בידי קשה ונועשת כאז, כשכבר ישבתי במסעית בדרך ארצה והיא נותרה למטה, מיותמת, כצעצוע שמושלך. ולא ששכחתי, אבל תמיד כשאני יושב ככה לבד, יש לי קצת שקט, או נכון יותר שלווה, כי שקט יש לי כל הזמן, אני אוהב להיזכר איך הגיע למחנה המעבר באולם עם קבוצה של פליטות צעירות שאיבדו את משפחותיהן. משני צידיה ניצבו כמו לביאות מגנות שתי חברותיה הקרובות, אולגה ולילי. הן עברו יחד את מסלול הרפש וחששו שיפרידו ביניהן במחנה. התחשבו בהן, צרפו שלושתן לקיבוץ שלנו, ישבנו זה מול זה באולם, באולם הגדול, סדוק הקירות שנקרא חדר אוכל. אני זוכר שבהיתי בה כמו אידיוט. שערה החום הסתלסלה לחייה כנחל מפותל, עיניה, שפתי התות שדה שלה. היא נראתה כמו ציור של טיציאן, שאז עדיין לא ראיתי שום ציור שלה. רוז הביטה בי חזרה, בין גמיעות המרק לקרקוש הכפות והמזלגות, שמעתי אותה לוחשת לחש רם על אוזנה של לילי. הצטרפנו לגן ילדים, מה? תראי איך הילד הזה לא מפסיק להסתכל עלינו, כאילו אנחנו איזה סטריות מהוליווד. רוזי קרצה לי והן צחקו. לא ידעתי אם לקרוץ לחזרה. עשיתי עצמי עסוק מאוד באכילה. למחרת, כשהתיישבתי מולה, בדיוק באותו מקום, לפני שנטלתי את מנת הלחם והבשר המשומר, קרצתי לה. היא חייכה ושאלה אותי מה שמי, ואחר כך רחנה אליי וישרה צברון מעיל הצמר הישן שלי, שכבר היה קטן עליי. השיחות והצחוקים בזמן הארוחות הפכו דבר קבוע. התבדחנו, או בשפה שלך, קצת ירדנו אחד על השני. תחת עינן הפקוחה ואוזנן הפקוחה של השומרות שלה, וכל השולחן הרגיש שמשהו מתבשל, או כמו שנדנדה אמא שלי, אם יש עננים, תהיה שערה, אמרה כל הזמן. רוזי הייתה בת 24 ואני עוד לא בן 17, וסבתא, שעוד לא הייתה סבתא, אלא רק אמא שלי, אמרה לאבי, מה היא רוצה מהילד? היא כבר אישה. אבי אמר, בקולו הייתה אז גאוות אבות צמויה, למרות המלחמה הילד גדל. ואני ורוזי החלפנו מבטים משני צידי השולחן, וחייכנו חיוכים נבוכים. אמי, שניהלה מטבח הקיבוץ, כך קראו לקבוצת הפליטים המקובצים יחד במחנה הצבא הגרמני לשעבר, ובשלה מעדנים מהמצרכים שפרקנו במסעיות הגדולות של אונרה, כי זה ידעה לעשות הכי טוב, אמי הביטה בנו עדיין אוחזת במצקת ענקית, וכמו שמגרשים חרק, ניסתה לגרש מה שעמד בינינו. אחרי שתיקה ארוכה אמרה רוזי שסוף סוף היא אוכלת אוכל שיש לו טעם של אוכל. היא המבשלת של הקיבוץ, לכן זה כל כך טעים, התגעתי בעיני. זה לילד שלי, הכי צעיר מכולם, בשבילו האוכל הזה, צוותה אמי בלחי. רוזי הסמיקה קצת. עיניה המשיכו לדקור אותי בכחולן העמוק. הוא רק ילד, את רואה? הניפה אמי המצקת. אני רואה שהוא רק ילד, ענתה רוזי. בבת אחת חזר חדר אוכל והפך יום יומי כתמיד, מלא המולת רעבים, כאילו שבהם כאלה שבאמת לא אכלו זמן רב מזון ממשי. כאילו הסירו מעליו התרגשות של חג, אכלתי בראש מושפל, ורק כשסיימתי וכנחתי שפתיי והרמתי ראש, הבטתי את עיניי ישר בעיניים, לחיי הסמוקות עדיין של רוזי הסמיקו עוד כשחייכה אליי, וכשלילי ואולגה קמו ממקומן שאלו, את באה רוזיקה? אמרה היא, עוד מעט. אמי פנתה עם המצקת שלה לשולחן אחר, ורוזי מתחה גופה הארוך, הייתה גבוהה ממני, ולחשה, ניפגש ליד הדלת ונפטפט קצת, רוצה? הנהנתי מיד, כמו ליצן עם קפיץ בצוואר. הקשר הזה שנרקם והלך בינינו, לא יכלה אמי לפרום.